צהריים טובים לכל החברים, אנחנו היום ביום תשעה. היום שהוא כל כך כאוב לעם ישראל, יום שבו חרבו שתי בתי מקדשות לעם ישראל. על מה? על שנאת חינם. על מה? על זה שלא נהגו כבוד זה בזה. בית ראשון נחרב על גילוי עריות ושפיכות דמים ועבודה זרה, ואמרו חכמינו זיכרונם לברכה שעם ישראל חזר לבית המקדש השני אחרי 70 שנה. אבל בית שני נחרב על שנאת חינם, ואנחנו לצערנו היום, מאז ועד היום, אנחנו כבר 2000 שנה באותו סרט. והיום בסרטון הזה אני רוצה באמת לדבר איתכם על נושא מאוד מאוד חשוב שנוגע לליבי, שתבואו תקבלו כלים פרקטיים איך אפשר לגדול באהבת חינם, איך אפשר באמת להרבות באהבת חינם. אז הסרטון שלנו היום הולך לדבר על איך להרבות באהבת חינם בלי סיסמאות, ולא רק אהבה תנצח וכו' וכו', אלא באמת איך אנחנו הולכים לעשות את זה. אנחנו היום הולכים להבין מודל מאוד מאוד הבנתי ראשוני, איך עובדים רגשות של בני אדם, שככה נוכל באמת לבוא ולתת לזה ביטוי, ועוד הרבה דברים מחכים לנו בתוך הסרטון. אז תישארו איתנו ואתם תהיו רק מרוצים בסייעתא דשמיא. מודל אפרת כולם מכירים. אפרת, ראשי תיבות, אירוע, פרשנות, רגש, תגובה. כאשר יש אירוע נוצר לנו פרשנות, ואז מגיע הרגש ואז מגיעה התגובה. כאשר אנחנו רואים בן אדם ראשון באירוע, אנחנו ישר, איך שאנחנו רואים אותו, אנחנו ישר נותנים לו פרשנות, רגע, יש לו כיפה, אין לו כיפה, אם יש לו כיפה, מה הצבע של הכיפה, אם הוא בלי כיפה, יש לו עגיל, אין לו עגיל, מה הדעות שלו הקדומות. לכל אחד אנחנו ישר נוטים לבוא ולשים תוויות שאיזושהי מגננה עלינו בתור אנשים פשוטים, וגם אותם כדי לראות איזה אנשים אנחנו מקרבים אלינו ואיזה אנשים אנחנו מרחיקים אותם מאיתנו. כאשר אנחנו נותנים את התוויות האלה ומעורר בעצמנו רגש, אם הוא בן אדם שהוא לא דומה לי, אז אני כנראה לא שייך אליו, אני ישר גורם לי כלפיו סלידה ורצון להתרחק ממנו. אבל אם הוא דבר שהוא כן מדבר איתי בעולם המושגים שלי, והוא כן דומה לי, דומה מושך דומה, אז אני ארצה להתקרב אליו ולהתחבר אליו. ואז מה תהיה התגובה הסופית? אני אזלזל בו, אני אשנא אותו, אני לא אוהב אותו, וככה אנחנו יוצרים לעצמנו בעצם את המודל הזה, אנחנו בעצם יוצרים לעצמנו מודל לריחוק לבבות ולריחוק. חברים, אני רוצה לספר לכם ככה סיפור אישי, שכשאני למדתי NLP, קואוצ'ינג וכל העולם הזה, פגשתי חבר לספסל הלימודים, וכשראיתי אותו היה לו קעקועים ועגילים וקרחות וזה, בהתחלה אמרתי אירוע, פגשתי את הבן אדם, פרשנות, הוא בן אדם לא חושב כמוני, אנחנו מנותקים. רגע שעלה לי פחד או אי רצון לבוא להתחבר אליו, תגובה לא דיברתי איתו. עד מתי? שהוא התחיל לפתוח את הפה. כאשר הוא פתח את הפה הבנתי מה עצור מבפנים. מאז ועד היום אני ממש חבר טוב שלו, מאוד מאוד אוהב אותו, ואנחנו גם נלמד איך אנחנו יוצרים אהבת חינם בין אחד לשני, איך אנחנו יוצרים אהבה, איך אנחנו יוצרים שנאה בהמשך הסרטון. אז על מנת שאנחנו נוכל לבוא ובאמת ככה להיכנס לתוך הנעליים של האחר, בשביל שאנחנו נוכל באמת, להבין מה הראש של האחר, כי בינינו אסור לשפוט אף אחד. ככה שמעתי מהרב יגאל כהן, אי אפשר לשפוט אף אחד. אף אחד לא היה בשום מסע שבן אדם אחר עובר, היינו חלק, אבל לא היינו בכל המסע, ולכן אסור לנו לשפוט. בעולם ה-NLP יש לנו מודל שקוראים לו מודל טיול בין עמדות. אני, אתה והג'וק על הקיר. על מנת שאנחנו נוכל באמת לבוא ולקדם את החיבור בין האנשים וליצור כימיה וקרבה, אנחנו צריכים א' כל להסתכל מה אני מרגיש כלפי אותו בן אדם, אחר כך להיכנס לתוך הנעליים של הבן אדם האחר, ולא לחשוב איך אני הייתי עושה במקומו, אלא לחשוב איך אני הייתי פועל אם אני הייתי הוא. ואז מתוך המקום הזה אנחנו נוכל באמת להבין
את הנקודת מבט שממנו אותו בן אדם מגיע. וככה היה לנו בהרבה יותר קל להסתכל גם בסוף התהליך, בזום אאוט, על התהליך, על המפגש בין שני אנשים, ולהבין מה קורה שם. ובסופו של דבר, גם בצורה כזאת נוכל לקבל אותו ולהכיל אותו בצורה רגועה יותר, שלווה יותר, וגם אפילו אחר כך לאהוב אותו בצורה שאנחנו תכף נדבר עליה. גמישות מחשבתית היא עוצמה עילאית, גם כאשר בן אדם לא דומה למחשבות שלנו, גם כאשר בן אדם לא דומה לסולם הערכים שלי, יש לנו משפט שהוא אומר, גמישות מחשבתית היא עוצמה עילאית מעולם ה-NLP, היא עוזרת לנו לא רק ביחסי אנוש, אלא בכל דבר בחיים, אבל בפרט כאשר אנחנו מדברים על חיבור בין אנשים, לראות איך אני יכול לבוא ולפרגן לחבר שלי, לפרגן לאשתי, לפרגן לילדים, לבוא ובאמת להיכנס רגע לנקודת מבט שלו או שלה, כאשר היא מבקשת ממני לעשות כל מיני דברים שהם נגד רצוני, ולאט לאט להבין מאיזה מקום זה מגיע, וכך נוכל ליצור קרבה ואהבה בינינו. אז מה גורם לאהבה או לשנאה? אתם מוזמנים לכתוב לי כאן בתגובות. אז באמת ככה שמעתי היום את הרב יגאל כהן, שיהיה בריא, ככה נתן לי חידוד שאתם חייבים להבין אותו, וחלק מהסיבה שיצאתי את הסרטון הזה בהשפעה של הרב יגאל כהן, שיהיה בריא. הגורם והמנגנון הבסיסי ביותר שמה גורם לאהבה או לשנאה, כאשר אני רואה בן אדם, חבר שלי, קולגה שלי לעבודה, מצליח, אני יכול או לאהוב אותו, או לברך אותו, או להרים אותו, או לקלל אותו ולהגיד למה יש לו ולי אין. הדבר העיקרי שיש הוא נקודה מאוד מאוד חשובה. כאשר בן אדם שבע, הוא אוהב את כולם. כאשר בן אדם הוא רעב, הוא שונא את כולם. זאת אומרת, אם בן אדם עכשיו, יש לו קריירה מוצלחת, והוא הולך לישון וקם, והוא שמח, ואוכל 3 ארוחות ביום והכל, והוא מבסוט מהחיים, והוא שמח, הוא ירים את כל החברים שלו. אבל כאשר בן אדם מנסה לעשות כל מיני דברים, ופתאום הוא רואה על החבר שלו, שהוא מצליח יותר ממנו, פתאום שם נוצרת הקנאה, פתאום שם נוצרת השנאה, פתאום שם נוצר הריחוק, וברגע איך אנחנו יכולים לבוא ולהגביר את הסובה שלנו, איך הרב יגאל אומר, להסתכל על חצי הכוס המלאה. רוב האנשים, לפי מחקרים מראים, שמסתכלים לרוב על החצי כוס הריקה, מה חסר לי, מה עדיין אין לי, ופה זה בדיוק הפוך. בואו נסתכל על החוזקות שלנו, בואו נסתכל במה אנחנו טובים, בואו נסתכל מה כבר הבאנו לעולם, בואו נסתכל כמה טוב יש לנו, בואו נראה שאנחנו ישנים מתחת קורת גג, יש לנו ארוחת בוקר 3 פעמים ביום, ומה רק אנחנו מתעסקים? רק על איך לא הגענו כרגע למטרה. אבל ברגע שאנחנו נעצור שנייה ונתבונן כמה טוב השם יתברך נתן לנו, אנחנו נבין וואו, כמה שפע. כל מה שהקדוש ברוך הוא נתן לי זה הכי טוב בשבילי והכי מדויק עבורי. וככה בצורה כזאת אנחנו יכולים להתחיל להיות שבעים, להתחיל למלא את החלק הרעב שבתוכנו. ועל ידי כך אנחנו יכולים באמת לבוא, ואם אני רואה גם את החבר שלי שהוא מצליח יותר בעסק שלו, ושאני עדיין הגעתי לשלב הזה, אני יודע בסדר, אני כרגע בשלב שלי, אני כרגע בתהליך שלי, ומה שהקדוש ברוך הוא נתן לי עכשיו זה הכי טוב בשבילי, באמונה וביטחון, כמו שהרב יגאל אומר, זה הדבר שחייבים אותו בשביל, ברגע שיש אהבה וביטחון, אמונה וביטחון בקדוש ברוך הוא, פתאום הסובה הולך וגדל. וכאשר בן אדם שהוא שמח, והוא רואה במה שהקדוש ברוך הוא נתן לו, ויש לו כזה שמחה, האהבה יוצרת בלי גבולות, יוצאת החוצה בלי פילטרים, ובאמת ככה נוצר אהבה אמיתית. כמו שאמרתי קודם, עלינו לגלות את החוזקות שבך, או של הבן שלך, או של הקולגה שלך לעבודה, או של אשתך, ולהסתכל על חצי הכוס המלאה, כמו שאמרתי קודם, וכך אנחנו נוכל בעזרת השם להרבות באהבת חינם, לחפש את הנקודות הטובות, כי יש עוד משפט שאומר ב-NLP, האנרגיה זורמת לאן שתשומת הלב מופנית.
כאשר אני אומר על פרוג'קטור, על החיסרון, כל החסרונות יגדלו. אבל אם אני אעיד את הפרוג'קטור על היתרונות, על כמה מתנות קיבלתי מהקדוש ברוך הוא, אז בהכרח רק הדברים הגדולים יגדלו, ילכו ויגדלו, וככה אני אוכל גם להעצים את עצמי. ברגע שאני רואה בבן אדם את היתרונות שבו, בבן אדם את הדברים הטובים שיש בו, את היהלומים, את כל הדברים הטובים שהוא עושה, זה שמהצד השני, פתאום הוא מגיע, אנחנו נפגשים, ופתאום אני רואה כמה חשוב להגיע בזמן, כי חשוב לי להגיע בזמן. פתאום הוא אומר לי, בוא נקנה לך כוס מים. פתאום כל מיני דברים כאלה שהופכים אצל הבן אדם את התחושה של לראות את הבן אדם, ולא לראות את הדבר שהוא תלוי בו. וכמו שאומרים חכמינו זיכרונם לברכה, האהבה שתלויה בדבר אינה אהבה. כי כשבטל הדבר, בטלה האהבה. ואנחנו פה בסרטון הזה לומדים איך באמת מתוך הדברים של הרב יגאל כהן אנחנו מבטלים את האהבה שתלויה בדבר לאהבה שאינה תלויה בדבר. מה זה אהבה שאינה תלויה בדבר? להבין שכל יהודי ויהודי הוא חלק אלוקא ממעל ממש. והקדוש ברוך הוא אמר שתאהב כל יהודי כי אני השם. למה תאהב אותו? כי אני השם, למרות שהוא חושב שונה ממך, למרות שהוא לא חושב כמוך. ואז בצורה כזאת אנחנו מצליחים להבין שבכל בן אדם יש לו את החבילות שלו, בכל בן אדם יש לו את החוזקות שלו, יש לו את הדברים שהוא טוב בהם, יש בו את הדברים שהוא באמת חזק בהם, ופשוט להסתכל עליו, כמו שרבי נחמן מברסלב אומר בתורה רפ"ב, ותורת הזמרה, למצוא בכל יהודי נקודה טובה, שמתוך זה שאתה מוצא ביהודי נקודה טובה, ככה אתה מצליח לרומם אותו, ועוד מעט תהיה רשע, והתבוננת על מקומו ואיננו. כאשר אתה מגלה בבן אדם השני את החוזקות שלו, את הגדלות שלו, אתה בעצם הופך את עצמך לדבר גדול יותר. כאשר אתה מוצא בבן אדם השני את היהלומים שבו, ככה אתה גם מזהה את היהלומים שבתוכך. והכי חשוב, קודם כל, למצוא את היהלומים, למצוא בעצמנו את החוזקות שלנו, ואחר כך זה גם ככה מקרין החוצה. אז שנזכה בעזרת השם להרבות באהבת חינם, ושנזכה לגאולה שלמה ברחמים במהרה בימינו אמן. כל טוב.